רוצה לסיים. אז איך היה לכם בהופעה הראשונה בטור של טור דה פרנסיס? אישי פה, ואישי, אם אפשר להביא את אישי שנייה, אתה חייב לבוא לקוד קידה, כי בזכותו הטור הזה קיים בכלל. כן, בוא. הוא הבן אדם שנתן את השם טור דה פרנסיס, שהשם היה פשוט כל כך טוב שהיינו חייבים לצאת לטור, כי זה כאילו טור דה פרנס, הבנת? אבל עם פרנסיס? אוקיי, אין כמו להסביר דברים. אז כן, זו התחנה השלישית שלנו בטור, היה מטרופוליס, הקלטנו גם בטוני ואסתר, ועכשיו אנחנו עושים לכם שיר סיום, שבעיקרון אני זוכר, אולי אני... זה בלי המחברת המחוברת. או שמה. אז חבר'ה, לא להתבאס שנגמרה הופעה, כי זה אומר שאתם חוזרים לחיים האמיתיים שלכם, שהם די נחמדים. כאילו... כן, אתם צודקים. מה אמיתי בעצם? אבל בואו ניכנס, תחשבו שאתם מבואסים עכשיו שנגמר, איזה עצוב, ואיזה זה... ואז פתאום... חמוד לסיום. אז כן חבר'ה, לא להיות עצובים. כאילו אתם יכולים להיות עצובים, אבל לא בגלל שההופעה נגמרת. תהיו עצובים מדברים אחרים. צריך להיות עצובים שההופעה אני רוצה להגיד תודה שהתמודדתם עם הפזז הזה שהיה כל ההופעה. אז חבר'ה, לא להיות עצובים כל כך. עצובים כי השמש תזרח מחר, תרב על שקל שמחר, יהיה אור כשאני רק חושב על מחר, נגלה שהעצב ליום אפור ובודד, אני מרים סנטרי, מחייך ואומר, השמש תזרח מחר, מתערב על שקל שמחר, השמש תזרח מחר, חייב להחזיק את שמחר, חייב להחזיק את שמחר, יתגשר מחר, מחר, אוהב
תודה רבה, אנחנו עולים על המטוס הזה וממשיכים בטור. איזה כיף שהייתם פה, איזה קסם כל אחד מכם. מקווה שנשארה פיצה. בואו נשיג קצת מוזיקה ונפרוק מתחים. רגע, מתי להגיע מחר? מחר? כן, בואו נעשה קפה. אני רוצה שוב להודות ליאלי היימן שוחט. יס, הוא המורה לגיטרה שלי, שלכם, של כולכם. ואיזה כיף שהייתם. יש לנו עוד מלא שירים ואתם רוצים לגלות אותם, אז בואו לטור ותשמעו את כולם. יום חמישי בקסטה יהיה שונה לגמרי, או שיהיה בדיוק אותו דבר. לא עשינו.